חקירה של ראש הממשלה בנימין נתניהו מתחילה אחרי כמה בדיקות, אולי בדיקות חקירות הקרוב לזה, שהוכחו באמת כלא כלום. יכול להיות מחפשים חוקרים, מאוד חשוב. אם כן, ראינו באמת ביטוי יפה שנקרא רדיפת נתניהו או רדיפת האמת. מה באמת זה? נו, מעניין לראות, כמו מה שתמיד מחפשים, מה התורה אומרת. התורה הייתה בלופרינט, התוכנית של הבריאה, והכל מרומז בה. אם כן, כמובן חיפשנו בספר דברים שהוא כנגד אלף שנות, כפי שאומר הגאון מבילנה, ידוע, הרבה דברים נמצאו שם, והנה, זה מה שהופיע כשקיבשנו את הפגישה הכי טובה, של רדיפת נתניהו, ובאמת כדאי להתבונן מה זה מלמד אותנו, כיוון שזה לא יכול להופיע כמשפט אחד ארוך, אבל זה מופיע בפגישה הכי טובה, יש לכם פה באדום רדיפת, מי רדיפת מי נתניהו, מעניין, גם טבלה הכי גדולה, רק 206 אותיות בשורה, הכל בספר אחד, שזה גם השמע אותי כדוע, כפי שאמרנו. אם כן, כן, זה מה, שם חיפשנו הלאה. מה עוד יש פה? חיפשנו את אלה שללא ספק, אלו, שומעים את זה בתקשורת, מי אלה מעוררים בדוחפים. אם כן, רואים פה מרץ, השמאל, רוצים משפט, לא ירמן, מופיע פה משפט. דרך אגב, רמז לא ירמן, תשע"ז, הדילוג הכי קטן, תשע"ז, כן, תשע"ז זה טבלה שזמן שמיועד לגאולה למשיח, ואז ידוע שאז עושים הכל, השטן בעיקר לקלקל, ולא יומן, יש פה אפילו רמז, תשע"ז היא שנה ראויה לבן ישי, בן ישי, נתניהו מופיע בתוך זה, אבל זה לא אומר שהוא בן ישי, אולי בן ישי זקוק לו קצת כדי שאותם מהמרץ והשמאל לא יביאו למצבים קשים ביותר, בייחוד עכשיו לפני הוועידה בצרפת ואחרי המות המוחדות. כל מה שמאוד שמח מהרדיפה הזאת זה ישמעאל, כמובן, אני מופיע פה ישמעאל, לא יומן, ממש מהיוז של רדיפת ישמעאל, כנראה אותה מפלגה, לא מאוחדת, בכל זאת הכל זה פגיעה בראש, מופיע פה ממש ראש הממשלה, זהו זה. ללא ספק, אנחנו לא אנשי פוליטיקה, אבל שרואים את הכוח שעמד עד עכשיו ממש נגד אומות העולם, זה היה נתניהו, אין לו מה לדבר, אין מה לדבר, ללא ספק, אפילו בבחירות, הוא יבחר, שהוא האדם שכנראה משמיים זוכה לאיזה סייעתא דשמיא, שבאמת מדיניות שלו נכון, להשאיר את המצב איכשהו, ולא חס ושלום לגרום למצב של גירושים נוראים, ומי יודע מה יכול לבוא בעקבותם. כן, טבלה מעניינת, אולי זה מרמז לאותה, מה שראינו אותו משפט, רדיפת נתניהו, או אמת, או שקר, כמובן. אז לא ספק שרואים בפירוש פה, במשך כל השנים שניסו לתפוס אותו, כנראה רוצים, בייחוד לפני שטראמפ יבחר, מפחדים, אוי, נתניהו וטראמפ יהיו חברים טובים, וזה יפריע לו לאנשי השמאל, לאנשי המרץ, אפילו ללפיד, אם פה יבוא ללפיד גם מופיע, יש לו גם אנשים ככה חוקרים טובים. יכול להיות איך שלא יהיה טבלה מעניינת ואקטואלית ומעשית, ללמד אותנו שרק שמירת התורה והמצוות, היא תביא לנו את בן ישי במהרה בימינו, אמן.